מקל, קח קרניל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. קח מקל, קח קרניל, בוא איתי אל הגליל, זה כלך, או כלך בלשון, בלשון העם. הצמח שבתחילתו הוא מייצר גבעול מאוד חזק. בתום החורף, לקראת הקיץ הוא מתייבש, הוא הופך להיות חלול, ואז אתה נשען עליו והוא נשבר. לכן אומרים, עבד עליו הכלך, הכלך. בדרך לנהר הירדן חנינו באתר ההנצחה לזכרם של מגיני משמר הירדן. 50 לוחמים ולוחמות עם נשק קל נלחמו כאן בתש"ח מול 4,000 חיילים סורים. על לוח הזיכרון חקוקים שמותיהם של 14 לוחמים שנפלו בקרבות. אחרי שהקשבנו לסיפורי הקרב וחלקנו כבוד לנופלים, המשכנו בנסיעה לירדן ההררי. בשפת הנהר יש תחנת קמח עתיקה בנויה משני סוגי אבנים. יש פה במבנה שני סוגי אבנים, אבני בזלת ואבני גיר. הרמה בנויה מאבני גיר, ומה שקרה שהרמה שבנויה בשיפוע מצפון לדרום וממזרח למערב יצרה איזה שיפוע. בקצה המזרחי יש הרי געש שפלטו את הלבה שהפכה להיות אבן בזלת. הבזלת נגררה, נשפכה לכיוון דרום ומערב ונוצרה שכבה של אבני בזלת, ולכן כשבנו את האזור הזה לקחו אבני בזלת ואבני גיר. במעלה ההר חולש על השטח מבצר צלבני עטר את שמו, שהוקם כדי לשלוט על מקורות המים. במקום בו אנו עומדים נמצא התפר בין הלוחות הטקטוניים של אסיה ואפריקה. בחומת המבצר ניתן לראות את תזוזת הלוחות. הצד השמאלי של החומה, כלומר הלוח האסיאתי, נדחף קדימה במשך השנים ויצר בחומה בקע של כ-20 סנטימטרים. כוכי ויוסי הולכים בשטח על תקן המגדיר לחי והצומח. הצמח שאנחנו רואים פה הוא צמר. צמר. יפהפה, גבוה, מרשים, רואים את הצמר כאילו צמר. ורואים גם את הפרח. וגם את הפרח. והוא גם פרפרני. בדיוק. סמוך למחנה סופה נמצא קברו של שייח' מרזוק. על חלקו השטוח של מבנה הקבר צומחים מדי שנה עשרות פרחי אירוס הגולן. מסורת קדומה קושרת את האירוסים אל קברים מוסלמיים. וזו הסיבה שבעטיה ניתן למצוא פריחת אירוסים בבתי קברות מוסלמיים רבים. מעיין סלוקיה, מוכר גם כעינות עדן, נובע בסמוך לקצרין שבמרכז רמת הגולן. מימי המעיין שואבת חברת מי עדן את המים אותם היא משווקת בבקבוקים. עם ערב הגענו למלון לגאסי וילג' שבעיירה מג'דל שמס. אחרי מקלחת יצאנו לטור את העיירה. בכיכר המרכזית ניצב פסל בו רואים לוחם על סוס המניף רובה ולצידו ארבעה דמויות נוספות.
הגיבור הראשי הוא אסד קנג' אבו סלח, בן הכפר, אשר היה ממנהיגי המרד נגד הצרפתים בשנת 1925. בדרך לבירקת רם עברנו על פני מטיית תפוחים שבהם מפורסמת רמת הגולן. אגן המים של בירקת רם נמצא בתוך לוע של הר געש כבוי שהתמלא במי תהום. גודלו של האגם 1,000 על 1,200 מטרים. אריק לחם ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים. במשך 20 שנה לא דיבר אריק על מוראות המלחמה. אחרי 20 שנה טיפין טיפין החל לדבר. באתר ההנצחה לקרבות בעמק הבכה סיפר אריק את סיפור הקרב שבו לחם. אוגדת המילואים של דן לנר פרצה פה על ציר אמריקה, הוא לא פה, הוא יותר, אם אתה רואה שם את הגבעה הזו, זה הבוסטר. על ציר אמריקה שהלך מתחתיו, אני הייתי בגדוד הסיור 134 שהוביל את הכוח. ברגע שהתגלנו, הם התחילו בהפגזה נוראית, ממש עשו חושך באמצע היום. את רפול הם לא ראו, והם ראו פתאום את הכוח הפורץ. כשיירה נשארנו גם על הכביש, כולה היינו 14 טנקים. ושאנחנו מגיעים למוצב עשרת הבתים, או קו הביצורים שלהם, מה שנקרא, הם השמידו את כל הטנקים שלנו. נשארו מתוך 14 טנקים שפרצנו, אחד, האחרון, הצליח לעבור את כל המתחם, וזה המגד, והוא חזר לאסוף את הפצועים יותר מאוחר, כאשר אנחנו סובבנו עוד שני טנקים ועשינו חילוץ עצמי, כאשר כל מי שהיה בר טיפוס על טנק קפץ. עלה. בתוך כל צריח היו בין 10 ל-15 איש בטח, ועל המנוע. אני ישבתי על המנוע של טנק כאשר זקתי שני פצועים עם הברכיים שלא יפלו לצדדים. במושב קשת נסענו על מעין עגלות גולף לסיור מסביב ליישוב. התחנה הראשונה בונקר ישראלי הצופה אל סוריה. מישנב התצפית נראו פרות רועות בשלווה ליד מאגר מים. ושוב התפעלנו מיופיו של אירוס הגולן. התחנה השנייה היא מעיינות הפחם. מהמעיין זורמים אל השביל ויוצרים שלוליות גדולות. המדריך נתן הוראות לנהגים כיצד לעבור את השלוליות בשלום. ומי לא הקשיב? בני. בני החליט להיות נועז ופורץ דרך ושקע בבוץ. עד שיגיע החילוץ, נשר קהלה לכמה צילומי אוויר. אחרי שעה וחצי המשכנו אל התחנה השלישית עינות פחם. מהמעיין זורמים אל הכינרת. מצילומיו של נשרקה ניתן לראות על פי הטרסות שסביב המעיין כי האזור היה מיושב בחקלאים בתקופות הקדומות.